האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. נשיא רומניה קלאוס יוהניס השתתף בהזמנת מקבילו האמריקאי ג'ו ביידן בסבב התייעצויות חדש במתכונת ועידת וידאו עם מנהיגי בעלות הברית ושל מוסדות האיחוד האירופי ונאטו ושל המדינות השותפות בהקשר של המשך התוקפנות הצבאית הבלתי חוקית של רוסיה נגד אוקראינה. נבחנו אסטרטגיית התמיכה באוקראינה וצעדי התגובה שננקטו על ידי הקהילה הבינלאומית כדי לתת מענה לפעולותיה של רוסיה וחבילת הסנקציות המורחבת. המשתתפים בהתייעצויות אישרו מחדש את נחישותם לספק תמיכה כלכלית, הומניטרית וביטחונית לאוקראינה. בנאומו התייחס הנשיא קלאוס יוהניס לחשיבות השמירה על אחדות בעלות הברית והאחדות הטרנס-אטלנטית, וגינה בחריפות את הפשעים שביצעו החיילים הרוסים נגד האזרחים. בנוסף, הנשיא הדגיש את ההשפעה הנרחבת של המשבר הנוכחי על המצב הביטחוני באגף המזרחי של הברית, במיוחד בים השחור. קלאוס יוהניס דיבר על הצורך בהקמה מהירה של כוח המשימה של נאטו ברומניה. הוא גם קרא לפעולה נחרצת ומתואמת לביטול התלות האנרגטית ברוסיה, וכן הדגיש כי הסנקציות שהוטלו הוכחו ככלי יעיל. שר החוץ הרומני בוגדן אורסקו ומזכיר המדינה האמריקאי אנטוני בלינקן שוחחו ביום שני בטלפון על השלכותיה של תוקפנותה הצבאית של רוסיה נגד אוקראינה ומאמצי בעלות הברית לנהל את המצב ולתת מענה כראוי. בוגדן אורסקו הציג את הערכותיה של בוקרסט לגבי ההתפתחויות הביטחוניות באגף המזרחי של נאטו ובים השחור. הוא פירט את הפעולות המורכבות של השלטונות ברומניה לתמיכה באוקראינה השכנה ברמה מדינית, לוגיסטית והומניטרית. שר החוץ בבוקרסט גם הדגיש את החשיבות של יישום מהיר של החלטות הפסגה המיוחדת של נאטו מ-24 במרץ, בעיקר הקמתו המואצת של כוח המשימה ברומניה כצעד ראשון לאיזון ולחיזוק נוכחותו ארוכת הטווח של נאטו באגף המזרחי. מזכיר המדינה אנטוני בלינקן הביע בתורו את הערכתה של ארצות הברית על התפקיד האזורי שבוקרסט נטלה ועל התמיכה שהיא מעניקה לקייב ולשותפים הפגיעים האחרים באזור, כולל קישינב. הבכיר האמריקאי נתן את הבטחותיו כי וושינגטון מחויבת באופן מוחלט להגנה על שטחה של רומניה ושל כל בעלות הברית, במיוחד של המדינות שנמצאות בקו החזית, כמו רומניה. כמו כן, ביום שני, שר הביטחון וסיל דינקו ומקבילו האמריקאי לויד אוסטין שוחחו בטלפון על ההתפתחויות במצב הביטחוני באזור הים השחור. וסיל דינקו הודה לארצות הברית על מחויבותה ותרומתה העקבית להבטחת הביטחון באגף המזרחי של נאטו. הצבתו מחדש של גדוד סטרייקר, פריסת מטוסי F-16 ו-F-18 לתגבור משימות השיטור האווירי ברומניה הן רק שתי דוגמאות מוחשיות למוצקות של מערכת היחסים הטרנס-אטלנטית. הצעת החוק החוץ גבולי, Offshore, המאפשר הפקת גז טבעי מהים השחור, עלתה ביום שלישי לסדר היום של הלשכה הקבועה של הסנאט בבוקרסט. במסגרתה התקיים דיון לגבי הצעת החוק בהליך חירום, לאחר קבלת חוות דעת מהמוסדות המומחים בתחום. ההצבעה בסנאט כחדר ראשון שמטפל בנושא צפויה להתקיים במאי. ראש הממשלה ניקולאי צ'וקה אמר כי החוק החוץ גבולי יבטיח יציבות משפטית ויכולת חיזוי עבור הקהילה העסקית בתחום, בכל הנוגע לעצמאות במשאב הגז ביחס לפדרציה הרוסית. נפח הגז המוערך בטריטוריות הימיות הרומניות בים השחור הוא 200 מיליארד מטרים מעוקבים, והכמות הגדולה ביותר נמצאת בטריטוריה הימית נפטון דיפ, שמוחזקת על ידי OMV פטרום ואקסון מובייל. משרד החוץ בבוקרסט בירך על אישור הסנאט כחדר מכריע של הצעת החוק לאישרור ההסכם ליישום תוכנית הסיוע הטכני והפיננסי המבוססת על סיוע כספי ללא החזר בסך 100 מיליון יורו שמוענק על ידי רומניה לרפובליקת מולדובה, הדוברת רומנית ברובה. ההסכם נחתם על ידי ראשי ממשלות רומניה ניקולאי צ'וקה ורפובליקת מולדובה, נטליה גבריליצה, ב-11 בפברואר בקישינב. רומניה תשתתף בחיזוק החוסן של רפובליקת מולדובה במגזרים חיוניים עבור החברה, כולל מגזר האנרגיה, התחבורה ותשתיות התחבורה, הגנת הסביבה והמאבק בשינויי האקלים, עבודות בנייה ציבוריות ותשתיות, בריאות, חינוך, תרבות ומורשת ומחקר. קרן המטבע הבינלאומית הפחיתה משמעותית את הערכותיה על הצמיחה הכלכלית ברומניה השנה מ-4.8% כפי שהוא ערך בסתיו ל-2.2% כעת.
הצעת חוק התקציב לשנת 2022 הותאמה לצמיחה הכלכלית של 4.6%. בכל הנוגע לאינפלציה, קרן המטבע הבינלאומית צופה עליית מחירים שנתית ממוצעת של 9.3%, ב-2.5% מהתחזית שפורסמה בסתיו של שנה שעברה. קצב האינפלציה יועט ל-4% בשנה הבאה. ברמה העולמית, קרן המטבע הבינלאומית מציינת כי התחזית לכלכלת העולם התדרדרה משמעותית בהשוואה לתחזיות של ינואר, בעיקר בשל פלישת רוסיה לאוקראינה, שעוררה משבר הומניטרי במזרח אירופה והובילה לסנקציות להפעלת לחץ על מוסקבה לשים קץ לעוינות. לפיכך, כעת האומדן לצמיחה הכלכלית העולמית הוא 3.6% ב-2022 וכך גם ב-2023.